שלום ילדות וילדים, גננות יקרות ויקרים, שלום לכולם. אני שמחה להיות איתכם שוב במשדר של רגשות, מחשבות והתנהגויות. שמי אסנת קליף ואני יועצת חינוכית מהשירות הפסיכולוגי יוצאי של משרד החינוך. היום במשדר שלנו אנחנו נלמד באופן חווייתי ומהנה על הקשבה. אז מה נעשה היום? אנחנו נלמד איך להקשיב זה לזה ולמה זה כל כך חשוב. אני אלמד אתכם כלי מאוד מאוד מיוחד, פשוט ונעים. אבל לפני כן, לפני שנתחיל ללמוד ולשחק, אנחנו קודם כל רוצים לתרגל נשימות. הנשימות מאוד מאוד עוזרות לנו להיכנס לאווירה, להנות, להיות בנוח. נשימות גם מאוד עוזרות לנו בריכוז, בהקשבה, וכשאנחנו רגועים מבפנים, בלב שלנו, אז גם אנחנו משדרים את זה החוצה ונעים לנו יותר עם חברים. לפני הנשימות, אני רוצה שתלכו, אני אתן לכם דקה לארגן ציוד. מה הציוד? דבק, מספריים, אפשר להביא דפים, עיתונים ומקלות ארטיק. אז מעכשיו, לאט לאט, תסתובבו בגן או בבית ותביאו לכם את החפצים שאנחנו רוצים בשביל עבודת יצירה. אני מחכה לכם כאן. אתם יכולים ללכת. יופי, אני מחכה, לא לדאוג, הכל בסדר. מי שכבר הגיע מוזמן להתיישב מול המסך, מי שעוד לא, אנחנו מחכים עוד כמה רגעים קלים. ומתחילים. אז קודם כל, כמו שהבטחתי, נשימות. אתם יודעים שהנשימות זה כוח שנמצא אצל כל אחד ואחד מאיתנו. לא צריך בכלל ללכת לקנות אותו בשום חנות, לא צריך להזמין אותו, לא צריך להיות אפילו באיזה חדר מיוחד של נשימות. הנשימות הן שלנו, הן בגוף שלנו, ואנחנו המחליטים עליו. אנחנו מחליטים מתי לעצור הכל, ופשוט לעשות נשימות. אתם יודעים שלפעמים כשאנחנו הולכים לחפש משהו, ואנחנו לא מוצאים, אז אנחנו גם מתחילים להיכנס ללחץ. ואני בטוחה שכשעכשיו הלכתם לחפש את החפצים, חלק מהילדים מצאו מיד מה שהם רוצים והתיישבו. וחלק ראו שאחרים יושבים והם עוד לא מצאו, וזה מכניס למתח שהוא מיותר. עכשיו כשכולם יושבים על הכיסא, אנחנו נתרגל נשימות, כי את המפגש שלנו כדאי לנו לעשות, וכל למידה שאנחנו לומדים, כדאי לנו תמיד להשתדל לעשות באווירה נינוחה ונעימה. והנשימות עוזרות לנו להיכנס למצב של אווירה נינוחה ונעימה. אז בעבר תרגלנו נשימות עם בועות סבון, ובאחד המשדרים האחרים תרגלנו נשימות עם צמר גפן על כף היד. תרגלנו גם נשימות כמו להריח פרח ולנשוף, ככה לחבות נר. והיום הבאתי קש, גם אם אין לכם קש, זה לא נורא. למי שיש קש בבית או בגן, זה בסדר גמור. למי שלא, זה גם בסדר. בפעמים הבאות שתרצו לתרגל נשימות, אתם יכולים להשתמש גם בקש. אז אנחנו נתרגל את הנשימות בצורה כזאת, שנאפשר לעצמנו להיות מאוד מאוד נינוחים. אפשר לקחת יד, לשים אותה על הבטן, ולהרגיש איך הבטן מתנפחת כשאני מכניסה אוויר קצר דרך האף. מעולה. ואיך הבטן מתכווצת כשאני נושפת את האוויר החוצה. יש כאלה שמאוד אוהבים לעשות נשימות עם עיניים עצומות. ויש כאלה שנמצאים באוטובוס, או בגינה, או בגן, ולא רוצים לעצום עיניים. וזה גם בסדר. אז היום אנחנו נתרגל נשימות, כל אחד איך שהוא רוצה. העיקר שאנחנו ניקח אוויר קטן דרך האף, וננשוף אותו לאט החוצה.
אני נושפת את האוויר דרך הקש, ותראו מה קורה. אני אוהבת להרגיש את החום. כשאני נושפת את האוויר החוצה, יש לי כמו רוח חמה על כף היד, שזה גם ככה נותן לי תחושה של הרגעה. וכדי לראות, להרגיש את הרוח הזאת, אפשר אפילו לשים צמר גפן, ותראו מה קורה. אוויר קצר ואיטי דרך האף, ונשיפה לאט לאט. החוצה, אל הצמר גפן. אז אפשר לשחק אפילו בתחרות כזאת, לאן נושפים את הצמר גפן. מי שנושף את הצמר גפן הכי רחוק, הוא המנצח. העיקר שננשום וננשוף לאט לאט, וניתן תחושה לגוף שלנו שהכל בסדר, ואנחנו רגועים. ועכשיו אפשר להתחיל. אז היום הבאתי מכתב מאדם. זוכרים את אדם? כבר הוא ביקר אצלנו במשדרים, הוא שלח לנו מכתב אחד, והיום קיבלתי ממנו מכתב שהוא מספר על הגן שלו, הוא גם ילד בגן, הוא מספר על הגן שלו ועל הגננת נועה. תקשיבו. שלום לכם חברים יקרים, אתם רוצים לשמוע מה קרה בגן שלנו? רוצים? אז קדימה. יואב הרביץ לדנה והיא בכתה. נועה הגננת כעסה מאוד על יואב ושלחה אותו לשבת בפינה, בפינת המחשבה. יואב רצה להסביר לנועה מה קרה, אבל נועה לא רצתה להקשיב. נועה זאת הגננת, היא לא רצתה להקשיב ואמרה לו שוב ושוב, אצלנו בגן לא מרביצים. אצלנו בגן לא מרביצים. בסוף יואב בכה כי נועה לא הקשיבה לו. אחרי שעבר זמן ויואב עדיין בכה, ניגשה אליו דנה לדבר איתו. ואז היא אמרה לכל הילדים שישבו במקומות, כי היא רוצה לבקש סליחה מיואב. אתם מבינים? אתם יודעים למה דנה ביקשה סליחה מיואב? מה אתם אומרים? דנה הגננת ביקשה סליחה מיואב, כי בעצם היא לא הקשיבה לו. היא לא שמעה מה קרה במריבה בין יואב לבין דנה. אז ישר, ברגע שהיא ראתה את דנה בוכה, אז היא הבינה שכנראה יואב עשה משהו לא בסדר, ושלחה אותו לפינת המחשבה. מה לדעתכם היא הייתה צריכה לעשות? הגננת נועה. נכון, היא הייתה צריכה לעצור, ואולי גם לאפשר לו לדבר ולהקשיב לו. בעצם אתם רואים ילדים, גם מבוגרים לפעמים לא מקשיבים. לא רק ילדים, גם מבוגרים. ומכאן אנחנו יכולים להבין וללמוד כמה חשובה ההקשבה. וזה מה שנעשה היום. היום אנחנו נלמד איך לעזור לעצמנו להקשיב, לעצור ולהקשיב, ולא להגיב מיד. כי כשאנחנו מגיבים מיד, אנחנו יכולים לפגוע באחר. אנחנו בעיקר גם פוגעים בעצמנו. אבל לפני שנדבר על איך מקשיבים, בואו נתרגל במשחק. מכירים את המשחק המלך אמר? בטח שאתם מכירים. אז אני אהיה המלך, אני המלך אמר, ואני אגיד לכם לעשות כל מיני פעולות. רק כשאני אומרת המלך אמר, אתם עושים את הפעולה. וכשאני לא אומרת המלך אמר, אתם לא עושים. נתחיל? קדימה. המלך אמר לעמוד. המלך אמר לכווץ את הידיים חזק חזק כמו אגרופים ולפתוח. מי התבלבל? מי פתח? המלך לא אמר לפתוח. עוד פעם. המלך אמר למחוק אף, להפסיק. מי הפסיק? עוד פעם. עוד ניסיון אחד אחרון. המלך אמר לנשום נשימות איטיות. המלך אמר לעצור. המלך אמר לקפוץ על רגל אחת ולשבת. עכשיו המלך אומר לשבת. בעצם במשחק הזה תרגלנו איך אפשר
להתאמן על הקשבה, כי כשאנחנו לא מקשיבים עד הסוף, אז אנחנו מתבלבלים, אנחנו הרבה פעמים גם מבינים דברים שלא נאמרו. אנחנו מבינים דברים שלא התכוונו בכלל להגיד לנו. לכן, כדאי מאוד שנתאמן. גם המבוגרים, גם מבוגרים ילדים, כמו הגננת נועה, גם מבוגרים לפעמים מתבלבלים. כמו ילדים, אז כדאי מאוד שבעצם אנחנו נתאמן. וכדי להתאמן, אנחנו נעשה עבודת יצירה קטנה. אני מזמינה אתכם להביא את החפצים שביקשתי קודם, ונכין עכשיו שלטים, שלטים שיעזרו לנו לזכור איך מקשיבים. בשביל הקשבה אנחנו צריכים קודם כל עיניים. אז אתם מוזמנים לגזור או לצייר עיניים. ולמה אנחנו צריכים עיניים? כדי להסתכל על מי שמדבר אלינו. אם מישהו מדבר איתנו ואנחנו מפנים מבט, כמו שעכשיו אתם רואים, אתם בכלל מסתכלים עליי במסך, ואני מסתכלת על הקירות של האולפן, לא נעים לדבר ככה, נכון? גם לא נעים לכם להסתכל ולהקשיב לי. לכן אני מפנה את המבט אליכם, ואני מסתכלת עם העיניים שלי ישר, במקרה הזה, לתוך המצלמה. אבל אתם מסתכלים לעיניים של החבר שלכם, לעיניים של הגננת, או אפילו לעיניים של ההורה שנמצא בבית, או של האחים שלכם. אז אחרי שהכנתם את השלט של העיניים, גם אם אתם לא תספיקו להכין עכשיו את כל השלטים, לא נורא. בסוף המשדר תוכלו להמשיך ולעשות את זה ביחד בגן. אנחנו נכין שלט של אף. כי כדי להקשיב, מאוד מאוד חשוב שנהיה בנוח. אתם רואים, גם אני הכנתי לי כיסא. אני לא עומדת לשדר עכשיו בעמידה, אני לא עושה את המשדר הזה בעמידה כמו בדרך כלל, אלא בחרתי כיסא, שיהיה לי נוח, שאני אוכל לקשבת בנוח. ואתם זוכרים מה עוזר לנו להרגיש בנוח? הנשימות. ולכן, השלט שאתם תציירו, זה יהיה שלט של אף. דרך האף אנחנו לוקחים אוויר ונושפים החוצה. כי הרבה פעמים, כשאנחנו מקשיבים למישהו, לפעמים הוא אומר איזה משהו שאולי מעצבן אותנו, או אולי משהו שגורם לנו להרגיש עצב מאוד גדול. אבל כדי להמשיך להקשיב לו ולא לברוח, אנחנו נושמים לאט לאט, ולא נעצום את העיניים הפעם כשאנחנו נושמים, כדי להרגיע את עצמנו. הוא יספר לנו כל מה שהוא רוצה, אבל אנחנו נעשה הרגעה פנימית כדי שנמשיך להקשיב לו עד הסוף. אוקיי? אז יש לנו עיניים שמסתכלות, ויש לנו אף שנושם. ואחרי שנשמנו, יש לנו את האוזן. האוזניים שלנו מקשיבות לכל מילה. ויותר מזה, האוזניים שלנו בעצם מקשיבות עד הסוף. אתם מכירים את זה? שמישהו מדבר אליכם ואתם כבר קופצים ורוצים להגיד לו משהו, או ההפך, כשאתם מדברים ומישהו נכנס לדבריכם ועוצר אתכם ומספר לכם כל מיני דברים אחרים, זה לא נקרא הקשבה. הקשבה זה כשאנחנו מקשיבים עד הסוף, ואז אנחנו גם יכולים לחזור על דבריו ולהגיד לו, מה, שמעתי שאתה אומר שעכשיו אתה עצוב, אתה כועס, אולי אתה צריך עכשיו לאכול. אני חוזרת על מה שהוא אומר. לא תמיד חייבים לחזור, אבל כדאי לחזור על מילה או שתיים ממה שהוא אמר, כי ככה זה מוסר לבן אדם שמדבר איתי הרגשה שבאמת אני מקשיבה לו עד הסוף. ובסוף, הפה. אחרי שהקשבתי עד הסוף, אני יכולה להגיד מה אני חושבת, מה אני מרגישה, מה אני רוצה, או אולי אפילו במה אני יכולה לעזור לו. רק בסוף אני מדברת. אז זוכרים? עיניים, להסתכל, אף, לנשום. לאורך כל השיחה אני נושמת, אם קשה לי אני נושמת, ומרגיעה את עצמי, מקשיבה עד הסוף,
וחוזר את החץ, זה כדי לחזור על מילה שהוא אמר. ורק בסוף, אני יכולה להגיד מה אני חושבת. או מה צריך, אולי מה כדאי, איזה המלצה אני רוצה להמליץ. אז הנה, אנחנו ממש לקראת סיום. ובעצם, התמונה הזאת מראה לכם, ככה ששתי ילדות יושבות ומקשיבות, כי כדי להקשיב, אנחנו קודם כל צריכים מקום נוח. אנחנו צריכים לדבר בצורה שיבינו אותנו. להסתכל, אתם רואות, הן מסתכלות אחת לשנייה בעיניים, והן בעצם מקשיבות, נושמות וממתינות עד שהחברה תסיים לדבר. אז בואו נלמד ביחד דקלום שיסכם את כל מה שאמרנו היום במשדר. להקשיב זה לזה דבר ראשון. פה, אוזן, חץ. לא לשכוח לנשום. זה כדאי, זה נעים לחבר להקשיב, כי הקשבה חשובה ומונעת מריבה. כי יש לנו חוסן, יש לנו כוח. נעזור לעצמנו להרגיש בנוח. אני מזמינה אתכם ללמוד בעל פה כל ילדי הגן, לדקלם את הדקלום הזה בכל יום, וככה להתרגל ולהתאמן איך אפשר להקשיב כדי למנוע מריבה, כדי ליצור אווירה יותר נעימה של שיתוף, של ביחד, אפילו של עזרה. כי לאורך כל המפגשים דיברנו על זה שכדאי לתת שם לרגש. אבל אם אני יודעת לתת שם לרגש ואין לי את מי לשתף, אז זה קצת חבל. ואם אני רוצה לשתף, אבל אני מרגישה שאף אחד לא מקשיב לי, כי מדברים תוך כדי שאני מדברת, או אומרים לי כל מיני מילים, או לא מתייחסים, מתעלמים ממני, אז זה באמת לא נעים. אז אני, היום למדנו על כלי שיעזור לנו גם להקשיב לאחרים, גם להקשיב לעצמנו ולהביע את זה בצורה שתיצור אווירה נעימה ובטוחה יותר. בעצם למדנו שחשוב מאוד להקשיב זה לזה, כי ככה אנחנו מונעים מריבה. אתם זוכרים את נועה גננת? היא בעצם שלחה את יואב לפינת המחשבה, ויכול להיות שהוא לא היה השם בכלל. איך נדע? איך אפשר לדעת? נכון. רק אם מקשיבים. גם מבוגרים לפעמים לא מקשיבים. אז בואו נלמד אותם. אנחנו עוד מעט נסיים את המשדר, ואתם תוכלו להכין את השלטים. נלמד אותם להקשיב עם העיניים, עם האף, באווירה מאוד נינוחה. להקשיב עם האוזן לכל מילה עד הסוף, ואפשר, כמו חץ, לחזור על מילה שחבר אמר. ובסוף, גם יקשיבו לכם. כי אתם תוכלו לדבר ולהביע את מה שאתם רוצים להגיד. אז המשדר שלנו עומד לסיום, ואני ממש מחכה למשדר הבא לפגוש אתכם ולשמוע מכם עוד תגובות. אני מציעה גם שתשתפו אותנו בדף הפייסבוק, תשתפו אותנו איך הרגשתם, תשתפו אותנו איך אתם משתמשים בכלים האלה, כמה זה עוזר לכם. וגם, אתם יודעים, לא תמיד חייבים להקשיב רק לאנשים. אפשר בכל הזדמנות שיש, כשאתם נוסעים לטיול, כשאתם בדרך, באוטובוס, או אפילו כשאתם סתם יושבים לכם בגינה או בבית, כדאי מאוד לעצור רגע ולשמוע את הקולות. לתת לקולות האלה להתנגן. זה יוצר הרגשה נעימה ורגועה בתוך הגוף שלכם. אז תודה רבה ולהתראות במשדר הבא.